לחיים, לחיים, שלום לכולם, כנס שלוחם. אז אנחנו הלילה ניסה לרבה, בעזרת השם. ואני מתרגש מאוד, זה פעם ראשונה שאני זוכר לטוס לכנס השלוחים, וזה מבחינתי פה כבר מתחיל, אנחנו כבר בתוך העניין, הכל אחד, הכל אחד. אני רוצה לספר לכם סיפור קטן שעוד לא סיפרנו בשום מקום. אתמול בלילה היינו בבית האבל, אולי הקשה ביותר שהיינו בחיים. אבא היהודי קצת יותר מבוגר ממני, לא הרבה, גם לא נראה ככה, אבל עברתי כמה דברים וגם אני עברתי כמה דברים, והיינו בכמה מקומות. היינו אתמול, בלי להגיד יותר מדי פרטים, בבית אבל הכי קשה שהיינו בחיים. איזה אירוע מאוד מאוד מצער, שלא היה צריך לקרות, והכל מן השמיים. אבל בתוך כך, אנחנו פוגשים את האח של הצדיקה, שהיא הלכה מן העולם. אולי נגיד לעילוי נשמתה, קוראים לה, הדברים יהיו לעילוי נשמתה, שירה ציפורה בת שרון, שיהיו הדברים לעילוי נשמתה. אז האח שלה, בחוץ, מחוץ לבית, אומר לי, אתה יודע, אני שמעתי שאתה נוסע לרבי, אתה יודע שגם אני מסתובב הרבה שמה, והייתי שם בשבת הזאת. הוא אומר לי, אני לא יהודי, הוא אומר לי, אני לא שומר שבת, ולכן הייתי שמה עם פלאפון פועל, ואני הראשון שנכנס ל-770 ואמרתי לכולם שיש משהו בארץ. אז החסידים התחילו לרקוד ולשיר במעגל, והם שרו, עוצו עצה ותופר. ואז אמרתי לו, מתי זה היה בערך? הוא אמר לי, לא בערך, בדיוק, 3 שעות אחרי שזה התחיל. הוא מסביר לי איך זה עובד עם פער הזמני וכו'. אז אמרתי לו ששלוש שעות אחרי שהתחיל, זה היה, אנחנו אומרים, מושן הזה 3 שעות, המזימה שלהם, העצה, שאולי בשביל זה בכלל המנהג החסידי של חב"ד בכלל, מלכתחילה, לשיר את הניגון הזה, והבנתי שהרב תמיד היה שר את זה, כשהיו עוסקים בענייני ארץ ישראל וביטחון, היו פותחים בזה, זה לא סתם, כי התוכנית, הרב הוא איש, חוץ מכל הגדולות והפאר שיש בו, ועוד רגע נדבר על העניין הזה, הוא גם איש מלחמה. את המלחמה הזאת, הרשעים האלה זממו והכינו, אבל הקדוש ברוך הוא הכין והקדים תרופה למכה כבר הרבה לפני. כמו שאנחנו יודעים שתמיד זה ככה אצל היהודים. הם חושבים שהם ממציאים איזה משהו, איזה חידוש, וכבר אנחנו, כמו בבדיחה המפורסמת, שהיהודים שיושבים מחוץ לכנסייה, אחד אומר לשני, יוסלה, הוא בא ללמד אותנו את הטריק. אז הרבה כבר הכין את הכל מראש, והחסידים הולכים ושרים את הניגון הזה של עוצו עצה ותופר. הייתה עצה אחת שתכננו, חס וחלילה, היום לא תהיה, לא תקום, וכבר הופרע עצתם. וכשהחסידים שרים את השיר הזה ומנגנים בכל כוח ולב, הם עדיין לא מבינים. אחר כך אתמול פגשנו, איזה חסיד חב"ד, הוא אומר לי, אני הייתי שם. אחר כך נסענו לסביון, ובסביון פגשתי איזה חסיד שם, שהוא אומר לי, אני הייתי שם. ועדיין לא הבנו בכלל מה קורה, אבל בתוך שמחת תורה שרנו את הניגון הזה. אז מה שפעלו, לא צריך להתרגש גם תמיד הלאום הזה, נשים עכשיו לראות רקטות, ברור. אז בעצם זה הלאום הזה שהוא מבין שהעצה הזאת הרעה כבר הופרה. עכשיו תראו, אני אגיד לכם דבר אחד שאתם תתחברו אליו בקלות, ואחר כך מה שאתם רוצים. דבר אחד שאתם תתחברו אליו בקלות מיד, מזה אתם תזכו לכוח ולנחמה ולאור גדול מיד, ואחר כך מה שאתם רוצים. נתחיל עם הכי חזק שלנו ומשם רק אפשר לעלות. יש הקדוש ברוך הוא בעולם, והקדוש ברוך הוא סידר את הכל, והקדוש ברוך הוא טוב, והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, והקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה הכי טוב, הכי יפה, שהכל יהיה פיקס כמו שצריך. ומה ההוכחה במציאות שהדבר הזה נכון? כי אתם כולנו יהודים ירא שמיים ומאמינים, אז האם בכלל צריך הוכחה? התשובה היא זה הרבי. אם יש עולם שבתוך העולם יש דבר כזה שקוראים לו הרבי מלובביץ', רואים אדם בשם הרבי מלובביץ', שמצד אחד הוא אדם ומצד שני הוא זכה למה שלא זכה אף בן אדם אחר, ואנחנו כולנו מכירים את הרבי, יודעים מה זה בן אדם שהוא כלי למעלות, מה אפשר לקחת מהרבי, אתה שומע? הלו, תעזבו את הרקטות, לא יקרה מזה כלום, אף אחד לא מת מקצת טילים, זה אצלנו בלוטר לוקחים בשלב הזה שחת מהסיגריה, יוצאים החוצה ומעשנים, שזה לא צריך להתרגש מזה. בקיצור, אז אם רואים כזה בן אדם כמו הרבי, שהוא באמת, הוא בגוף גשמי, רואים אותו, מזה מבינים שיש סדר בעולם. מהפאר הזה, כן, אדם שהוא פאר,
מבינים שיש מי שמסדר את כל העולם. אתם יודעים שכתוב שאברהם אבינו בדיוק בפרשות האלה, הוא הכיר את בורו, איך הוא הכיר את בורו, איך הוא ידע שיש השגחה? כי הוא יצא וראה את העולם. אברהם היה לו כזאת דרגה שהוא יכל לראות, והיה שליח הראשון, כמו שהרבי כותב בספר השליחות, הוא ראה את הטבע של העולם, את הסדרים, והוא הבין שיש הקדוש ברוך הוא לעולם. אבל אנחנו זכינו למשהו הרבה יותר גדול מזה, יש לנו את הרבי. והרבי זה הוכחה לא רק שיש הקדוש ברוך הוא לעולם, אלא שיש הקדוש ברוך הוא מושלם, שאוהב אותנו, ורוצה אותנו, ובחר בנו. אם יש יהודי שאכפת לו מכל יהודי אחר בעולם, ושכל דבר שקורה בעולם מיד מזיז אותו, ומיד הוא פועל איזה פעולה כדי להיטיב את מצבו, וזה מה שהוא עושה כל חייו, וכל כולו זה שלמות, ברוחניות, בגשמיות, והוא שולט על כל דבר, ומצודתו פרוסה על הכל, ואין כל רז או סוד שהוא נסתר מפניו. ואת כל זה אתם יודעים הרבה יותר טוב ממני. אתם פה, אנחנו במעוז חב"ד, בלב ליבו של הלובביץ', אתם יודעים את זה יותר טוב. אז בעולם כזה שיש הוכחה כזאת ניצחת, זה יסוד טבע, זה עידן טבע אמיתי שקוראים לו הרבי, ודאי שיש מי שבורא את הרבי, וודאי שאותו אחד שבורא את הרבי רוצה שלא רק שעם ישראל ינצח, אלא שהכל יבוא בצורה הכי מושלמת, הכי מסודרת, הכל מוכן, הכל ערוך לסעודה, הכל מתוקן, ורק צריך לראות את הדברים האלה בצורה פשוטה. הלילה, אבא אמר לי, זה היה קריסטלנאכט, זה ליל הבדולח, לפני 85 שנה. שם התחילה ההרפתקה הגדולה של סבא שלנו, זכר צדיק לברכה, מרדכי אנסבכר, אבא של אבא, שגדל שם בווירצבורג בגרמניה. ובתור ילד קטן, אולי הוא היה, בן כמה הוא היה? בן 11, הכל בער. כל העיר שהוא גדל בה, מה, למה קוראים לזה קריסטלנאכט? כי הגרמנים הרשעים, זה אפילו עוד לא היה נאצי ממש, היה רק המפלגה הנאצית והסיינים והרבה הרבה מקומיים, ניצלו הזדמנות, ולא היה שימשה שהייתה שייכת ליהודי, בטח בתי כנסת, אבל גם של בתים רגילים, שלא הייתה מנופצת, כל הרחוב היה זרוע בזכוכיות, וריססו את הכתובות נאצה שלהם, ושרפו וגם הרגו, ואת כל הספרים והכל, וסבא, בתור ילד, שובב, אמר שהוא חייב לראות, וחמק מהבית, נסע באופניים שלו, ככה הוא סיפר לי, ואנחנו כתבנו את זה בספר, זכינו להוציא ספר עוד בחייו, שסיפר את סיפור חייו, קראנו לספר על שם הפסוק שהוא תמיד היה מלמד אותנו שצריך להגיד כשיש פחד. לישועתך קיוויתי אדוני, זה השם של הספר, זה הפסוק שסבא היה אומר ולימד אותנו להגיד, גם לפני השינה. הוא מטפס, הוא עם האופניים חונה, הוא מספר שם איך הוא עושה סיבוב בשכונה ועולה למעלה במדרגות, הוא אומר אני לא מבין איך היה לי אומץ, רציתי לראות. היה ילד קטן, ילד בן 11, הוא מטפס במדרגות לאיזה בניין גבוה ומשם הוא רואה את בית הכנסת. בית הכנסת המכובד, המפואר, היקר של קהילת וירצבורג, ששם הוא גדל, הכל עולה באש, הכל שרוף, כל הספרים, כל הגמרות, כל התלמוד, כל הספרי קודש, הכל מושפל וזרוק. ואחר כך הוא הבין, הם כבר הבינו, מי שעוד הצליח לצאת משם עוד הצליח, מי שלא עוד נתקע. אבל רבותיי, זה ההיסטוריה. שהבטיחו לנו, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, שהרש"י הראשון בתורה מבטיח לנו, בארץ ישראל, ויש פה יהודים גאים, ויש פה יהודים שהם הולכים קוממיות, והשילוב הזה, בין יהודים חסידיים, שלומדים את התורה, ולא רק תורה, תורת החסידות, שמחברת אותך עם הקדוש ברוך הוא עכשיו, חסיד זה חי סוד, הוא מבין מה קורה עכשיו, הקדוש ברוך הוא מדבר אליו עכשיו, יחד עם העובדה שיהודי הוא כבר גאה, הוא לא צריך להיות מושפל, הוא יכול ללכת בקוממיות, זה בעצם, אני חושב, הדבר הכי גדול. היינו ב... סיפרתי אתמול היה יום קשה, אז היינו בהלוויה של שירה. כמה שעות אחר כך היינו בהלוויה של בן דוד של אשתי. אפשר להגיד, השם יקום דמו, הוא נהרג בתאונה צבאית, אבל בחלק מהמלחמה הזאת, נערן, הרב נערן חיים בן רחל, אולי שמעתם עליו, השם יקום דמו, שהיה יהודי טהור וקדוש וצדיק, באמת, צדיק תמים, כל החיים שלו היו בקודש, וגם היה חסיד גדול, ואתה רואה
אתה רואה איך ש... בהלוויה שלו, זה היה דבר פלא, אולי אני אגיד עוד איזה דבר, הזמין אותנו, הכל אצלי מותח בראש, כל הזמן, המושג הזה של זמן הוא מתערבב, מאז שהתחילה המלחמה הזאת. אנחנו הכל בתוך איזה הקפות שניות שעוד לא הגענו לסוף שלהם. הזמין אותנו יהודי חסיד חב"ד יקר בשם הרב נאוראי לאירוע שהפך להיות האירוע הכי גדול שזכיתי להיות בחיים שלי, הלילה הכי מרגש, וחשבתי שאין למעלה מזה. על הגג, מול הכותל, זקה. אחרי 21 יום שהם היו בדרום, בדברים הכי קשים שאפשר לעלות ואי אפשר לעלות על הדעת, הוציאו אותם החוצה, הביאו את כולם, ועשו שמה, אמרו בוא נראה מה אפשר לעשות, ואז אמרו לנו, תבואו. טוב, אני כל הדרך חושב לעצמי, זקה, מה תגיד להם, מי אתה בכלל, ומה אתה יכול לעשות איתם, והדברים הכי קשים שבאמת, אנשים שהיו בתוך הדבר עצמו. אני מגיע לשם, הכל ריקודים, הם שרים ורוקדים בכל הכוח, הם שרים, הם צועקים לקדוש ברוך הוא, שרים, מה זה שירים? עם ישראל חי, לחיים זה בסדר, זה טוב, שפע. מה זה עם ישראל חי? כל הזעקה שרים ורוקדים, אתה אומר, אין דבר כזה בעולם כולו. לא ייתכן שאנשים שהיו בתוך, נגעו בתוך החושך, בתוך הטומאה הכי קשה שיש, אבי אבות הטומאה, הם שיחקו בזה, הם חיו בזה. הם עכשיו נמצאים במציאות הכי טובה והכי קדושה שיש. אז אמרתי, זהו, זה הפסגה, מפה אי אפשר לעלות יותר. אין דבר כזה, אין לזה תקדים. לא היה כזה דבר בדברי ימות העולם, עד כמה שידוע לי, שרוקדים ושרים ושמחים, זק, על מה אתם שמחים? על מה אתם שמחים? הם שמחים, על מה הם שמחים הרב? שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם ושהם זכו זקה, צריך להגיד זכה, זכה לו על זה שהם זכו לעשות את המצווה. הם לא יודעים את זה אפילו, אבל הם שמחים שהם רצו לתוך האש וטיפלו באחינו בית ישראל ועשו את זה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה, וזה דבר שהוא אי אפשר להבין אותו. וכשאדם עושה את הדבר הזה אז הוא שמח, הוא שמח כי השם אמר. ואז אמרתי, זהו, הגענו לפסגה. אמרתי לקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה עוד? זהו, זה כבר. אבל מול בלילה, כשהיה את ההלוויה שם, זו הלוויה קשה מאוד. ופתאום התיישב חמי, שיהודי צדיק, יצחקי, על הקבר, ממש צמוד לקבר, למרשותיו, והתחיל לשיר. והצטרפו עוד ועוד ועוד ועוד, וכולם מנגנים ושרים. מה הם שרים? זה היום עשה השם. זה היום עשה השם נגילה ונשמחה. מכירים את הניגון? זה נגילה ונשמחה. והם שרים ומנגנים מהלל, הם שרים הלל על הקבר, על הקבר של הצדיק הזה, באמת צדיק, למד ובני, זאת הייתה למד ה' הוא למד וב, וואלה. והם שרים ומנגנים, אמרתי זה עוד יותר, אם אפשר, אם יש בכלל דרגות בדבר הזה, למעלה מזה, למעלה מזה. אז אנחנו, מה אתה אומר? עם הזוי. אין דבר שאנחנו לא באמת מבינים את עצמנו, את העצם, מה זה להיות יהודים. אבל אנחנו ללא כל ספק נמצאים בימים מאוד מאוד גדולים ודגולים. והסיבה שאני מדבר איתכם הערב היא סיבה אחת ויחידה. הרבי רצה דבר אחד. הוא רצה להדליק את הנשמה של עם ישראל ולגרום לו, לעם ישראל, להיות בשמחה ובביטחון. הוא לא רוצה שכמו שכתוב בהלכה, אפילו תינוק אחד ייוועץ. אסור, מותר לחלל שבת שמא ייוועץ, כך כתוב לגבי תינוק. מותר לשבור דלת, למרות שהתינוק בסדר, אתה שואל אותו דרך הדלת. כמו שכל כך הרבה שאלנו, אנחנו והרבה אחרים, מעבר להדלתות, אתה בסדר? אתה בסדר? אומר לך, כן, אני בסדר. למה זה כל כך חשוב לפתוח את הדלת? הוא בסדר. עד שאתה לא רואה אותו בעיניים, הוא לא בסדר. למה? ההלכה אומרת שמא ייוועץ, אולי הוא יפחד. נו, אז מה אם הוא יפחד? שלא יפחד, שיהיה חזק. הקדוש ברוך הוא רוצה שהיהודים לא רק ינצחו, הוא לא רק רוצה שאנחנו נעלה מעלה, בוודאות מוחלטת. הוא רוצה שזה יהיה הכי טוב, הכי יפה, והוא לא רוצה שאף אחד יפחד, והוא לא רוצה שאף ילד יהודי יפחד. מי יעשה את זה? מי יעשה את זה? מי ירים? אין תעמולה שחוזרת ריקם. אני אגלה לכם סוד, לא יודע אם מותר לגלות את הסוד הזה. אני אגיד את זה ברמז.
כי יש בצבא כל מיני יחידות. יש יחידות שנלחמות עם הקינטי, רובים, פצצות, וכן הלאה, כל הנשקים פה מאחוריי, פחות החלק השמאלי, מרכבות, נכון? שתי מרכבות ארבע או שיש יותר? שתיים. ויש כל מיני מסוקי אפאצ'י שמביאים דבר מלכות. מה הכוונה? זה נכון, זה נכון. מה זה? מה זה המסוק אפאצ'י הזה עם הדבר מלכות? יש בצבא גם יחידות סודיות שעוסקות בלוחמה פסיכולוגית. לוחמה פסיכולוגית מתחלקת, זה עוד לא אמרתי בשום מקום, אני אגיד לכם משהו, ומי ש... מה שיקבלו, מה תקבלו, תקבלו. לוחמה פסיכולוגית היא עוסקת בגדול מאוד בשני מאמצים. מאמץ פנימי, קוראים לזה כחול, אנחנו כחול, ומאמץ חיצוני אדום, האויב. המאמץ האדום, לשבור את רוח היריב. לגרום לאויב לדמורליזציה. לגרום לו להבין שאין לו תכלית למעשים שלו, לשבור את רוחו, לפרק אותו מבפנים, אם אפשר לסכסך מצרים במצרים, פריז, כל הדבר הזה, שהוא יתפרק, שהוא יתמוסס מבפנים. מהפחד! אתם חושבים שזה לא חזק? מתי אני הבנתי את הדברים האלה? הוא עשה את זה הראשון. מי? לא קם רוח באיש. יהושע היה הראשון שעשה את זה. נכון. התנ"ך מלא בדוגמאות כאלה, אגב, גם טוב ושבת. אני בכיתה ח' עוטט, עשיתי תחרות מתח עם בחור שהיה הכי חזק בשכבה במתח. עכשיו, התחרות הייתה מי נתלה הכי הרבה זמן. אולי אתם מכירים את זה, הילדים. מחזיקים בעמות, מי מחזיק הכי הרבה זמן? עכשיו, מהר מאוד הבנתי שאין לי סיכוי. אז התחלתי להגיד דברים, בשקט לעצמי. אמרתי, טוב, זה יפה שאתה מנסה, קראו לו וייצר. אמרתי לו, וייצר, יפה שאתה מנסה, אבל אתה יודע שאני הייתי אלוף ירושלים בזה. וככה אני ממשיך, אמרתי לו, שברתי שיא כשהייתי בכיתה ז'. קיצור, אחרי שאני ממשיך לבלבל לו את המוח, הוא אומר, טוב, טוב, די, ירד. ואני ניצחתי. וזה היה מזל, כאילו היה לי טיפת כוח שם. אבל זה לא, זה פסיכולוגי, לוחמה פסיכולוגית. שבור את רוח היריב. וזה חשוב. עכשיו אני אגיד לכם את האמת, היריב שלנו הוא לא איזה גיבור גדול. ברגע שאצלם הערבים, אני מכיר אותם, נלחמנו בהם לא מהיום ולא מאתמול. הרבה שנים כבר אנחנו נלחמים, הם מכירים אותם קצת. ברגע שאתה מראה להם רצינות, מה שהרבי שם בחוץ, מי ששם שם את הסלט של הג'ם ידע בדיוק מה הוא עושה, אם זה הרבי אז זה הרבי, ואם זה אחד החסידים הזו שליח נאמן יודע בדיוק איזה סרטון לשים, הרבי אומר עד הסוף, לא לעצור. כי, למה? כי כשאתה עובר נקודה מסוימת, לא צריך לטהר כל חדר, לא צריך להגיע לכל ממחילה וכל מנהרה, לא צריך. ברגע שאתה עובר נקודה מסוימת והוא מבין שאתה רציני, הוא נשבר. ואז הם יוצאים מתחתונים כמו שאנחנו מכירים. אז רק צריך לשבור את זה, ראינו את זה בכל המלחמות, יש נקודה של שבירה. תמשיך, הרבי אומר, תמשיך, אל תעצור, אם תעצור זה סכנה. להמשיך. אבל, לא בשביל זה התכנסנו פה היום, התכנסנו בשביל צד כחול. יש יהודים, והיהודים, הם כולם מאמינים, בני מאמינים, וכשמאמינים בקודש ברוך הוא, ויודעים. אתה יודע, נכון? יש הבדל בין לדעת לבין לשמוע, לבין להבין. אז כשאתה מאמין בקודש ברוך הוא, אז זה דרגה אחת של ביטחון. אבל כשאתה לומד חסידות, ואתה רואה אלוקות, אתה יודע, אתה לומד טניה, אתה יודע, ושאר איכות ואמונה, ואתה יודע שהכל זה אלוקות, ועברת את התהליך הזה, אתה יודע שהמציאות שרואים בחוץ אנשים, עולם זה מלשון נעלם, והכל זה, זה, זה דח, הכל זה, הכל זה אותיות, אז אתה מוסמך, קיבלת את ההסמכה, בצבא אתה עושה קורס, מקבל כנפיים, עשית קורס נותר, קיבלת עכשיו לוחמה בטרור, עשית שנה ושמונה בשייטת, אתה צולל לוחם, עשית קורס צניחה, אתה צנחן קרבי, כל אחד עושה קורסים. אתם, החבדניקים, אנחנו, זה חטיבת הקומנדו של הלוחמה הרוחנית של עם ישראל, לא סתם. כל אחד פה, גם ילד קטן, הוא מוכשר לראות אלוקות, וממילא להביא ביטחון ועוצמה רוחנית ונפשית לכל אחד ואחד מעם ישראל. והשיטה היא שיטה מאוד פשוטה. איך עושים? מגייסים. כלומר, תוקעים בשופר, היתקע שופר, ואז כולם נחרדים, נכון? ואז מה עושים? אוקיי, בהתחלה נחרדים, יש רגע כזה, בכל מלחמה, לצערנו, אנחנו חטפנו, אז נחרדים בהתחלה, אבל אז מתעשתים, והצבא הוא חזק, כפי שכוח הארגון שלו חזק, צבא, ובחבד דיברו על זה הרבה, הרבה דיבר על זה הרבה, וגם הרבים הקודמים, שחייל זה עניין של משמעת, זה לא רמבו, ילדים חושבים שחייל זה רמבו, אחד חזק, בריון, עם מדים טקטיים ונשק מגניב וזה. לא, ראינו את זה, ראינו את זה גם במלחמה. אלה שרצו קדימה, זה מסירות נפש, זה מצוין, אבל זה לא מה שניצח. מה שניצח זה ברגע שאחרי שלוש שעות, שהחסידים התחילו לרקוד שם ב-770, הוצאו יצא ותופר, הצבא חזר
לסדר, הסדר מנצח. אתה יכול להתפרע, האויבים מתפרעים, השנאה מקלקלת את השואה. זה עושה הרבה רושם, אבל זה לא מנצח בסוף. בסוף השיטה מנצחת, הסדר מנצח. ולכן יש זמן שצריך להתארגן, מה שקוראים בצבא זמן יקר, ואז מגייסים. את מי מגייסים? למלחמה הרוחנית הזאת, כדי לקחת כל אחד ואחד מהנשמות של עם ישראל, מהלבבות של עם ישראל, ולדעת ולזרוע בו אמונה וביטחון ושמחה וחדווה. את מי? את הקומנדו הנפשי של עם ישראל, זה אתם. זה חבל. חילות בן דוד, לא שאתם עוד, לא? כתוב בהקדמת המלאכי החלטה, שמי שלא מבין לבד את העצה, זה עתק לגדולים שבעירו, ואין לו בדיוק. אז הרב, כל העניין זה להעביר את המסר לכל אחד ואחד. עכשיו, הדבר היפה במלחמה הזאת, וזה אני אומר לכם גם בתוך הצבא, אתם יודעים מה יפה, ואיך אני יכול לדבר בביטחון כזה, על זה שהקדוש ברוך הוא כבר הכין לנו רפואה? זה הרי בשביל זה צריך, איך אתה יודע שהקדוש ברוך הוא כבר הקדים רפואה למכה? כי אתה רואה שהכלים כבר מוכנים, וזה פירוש חדש לפסוק סוס מוכן ליום מלחמה ולאדוני הישוע. מה הפירוש הפשוט? תתכונן, תכין את הסוס, אחרת אתה לא יכול לנצח. תכין את הסוס ואז יהיה ישוע. לא, הכל זה לאדוני הישוע. חלק מזה זה שהסוס כבר מוכן. הסוס מוכן ליום מלחמה לאדוני הישוע, תדע לך שיש לך כבר את הכל. הכלים כבר אצלך, הכל כבר קיים, הקדוש ברוך הוא ברא אותך מקדמת דנה לרגע הזה, למלחמה הזאת. וכידוע, גם זה אמירה חסידית, שכשמגיע המלחמה, אז המלך מוציא את כל האוצרות, מבזבזים, לא עושים חשבון. וזה מה שעושים עכשיו. והאוצרות הכי יקרים והכי גדולים, זה אנחנו. זה היהודים, לא חלילה לבזבז במונחים חס וחלילה של... הכוונה היא להשתמש, להפעיל את זה, להפעיל את הכוחות. וזה בעצם מה שקורה עכשיו. והמלחמה הזאת היא מלחמה רוחנית נגד מי שהנשק המרכזי שלו זה הפחד מהמוות. זה מה שהם עושים, הם משתמשים בפחד מהמוות נגד המערב ונגד ישראל, כי עם ישראל מאוד אוהב את החיים ומקדש את החיים ואוהב אחד את השני, והם בזים אחד לשני, והחיים בעיניהם זה כקליפת השום במקרה הטוב. קליפת שום זה דבר ששווה הרבה בעזה, כגרגר אבק. ולכן הם קל להם לזלזל בחיים, במיוחד בחיים של אחרים. אז אני אספר, אז היה. עכשיו אני גיבור גדול, אבל ביום שבת, בעצם בשמחת תורה שעוד לא הסתיימה וחייבים לנו עדיין הקפות שניות, הקדוש ברוך הוא משלם והקפה. אז באמת בלילה מצאנו את עצמנו במצב ככה מאוד נפשי, מאוד קשה, אחרי כל מה שראינו במהלך היום. ואז, טוב, מגיע הבוקר, וצריכים להתפלל, ואני לא מצליח להתפלל. לא מצליח בשום פנים ואופן. ואז, נראה לי אתם לא מכירים את הסיפור הזה, לא? ספר שוב. בקיצור, אז מה עושים כשצריכים להתפלל ולא רוצים להתפלל? ממש לא רוצים. אפילו אני אומר לקדוש ברוך הוא, לך תחפש לך פראייר אחר, אחרי מה שראינו. והאמת שעבר לי בראש, למה נזכרתי ברבי מרוז'ין שאומר שלהאמין בקדוש ברוך הוא בתחילת הגאולה זה יהיה קשה כמו לטפס על קיר חלק. למה נזכרתי בו? כי היו לי מחשבות שעברו לי בראש נוראות ואיומות, שאין זמן, אסור לחשוב מחשבות כאלה. היו לי מחשבות, כמו שהרב מרוז'ין אומר, שאולי זה הכל היה טעות. אולי באמת הכל היה טעות, אולי חס וחלילה חס ושלום, כל האמונה הזאת זה היה טעות, וכל האמונה והביטחון בקדוש ברוך הוא כל השנים חס וחלילה זה היה טעות, אולי ארץ ישראל וכל העניין הזה, זה הכל דמיונות. אולי אנחנו, זה הכל דמיונות. בעצם המחשבה הזאת, שהיא כאילו המחשבה אולי הכי נמוכה, הדיוטה הכי תחתונה שאפשר, זה הזכיר לי את הרבי מרוז'ין. הרבי מרוז'ין אומר שכשיבוא משיח צדקנו יהיו 3 שעות הכי קשות, שאז להאמין בהשם ובתורתו זה יהיה קשה כמו לטפס על קיר חלק. ואז נזכרתי בזה, אמרתי, טוב, אז מה עושים? צריכים לשלוח איגרת לרבי. וכתבתי באיגרות קודש, וכתבתי את המכתב איגרות קודש הכי קצר שכתבתי בחיים שלי. כתבתי מה לעזאזל הולך פה, משהו כזה, מה אתה רוצה מאיתנו, מה קורה פה, משהו כזה. ונורא קיוויתי שהרבי יכתוב לי, הרבי עונה לי כשאני שואל, בדרך כלל אני שואל, אז הוא עונה תשובות, יש לי הרבה סיפורים יפים. קיוויתי שהרבי יגיד משהו מרגיע ומנחם, אל תדאג,
זה בסדר. שהרב לא אמר שום דבר מהדברים האלה. הוא היה ככה, כמו גנרל רוסי. קשוח. הוא אמר, הוא כתב לי ככה. הוא כתב, יהודי צריך להתפלל. ואם הוא לא מצליח להתפלל, ואין לו הרגש, ישים עצמו כאילו הוא איש אחר. והוא איש ישראל. ואני קורא את זה, בהתחלה התעצבנתי מהתשובה, מה זה הדבר הזה? אבל אז אחר כך אמרתי, זה נתן לי הרבה כוח. מה הוא בעצם אומר הרבי? הרבי אומר, ככה אני הבנתי את זה. אתה עכשיו לא יאיר אנסבכר. כשאתה יאיר אנסבכר, אז יש לך כל מיני עניינים, ולא רק זה, אתה כבר ראית כל מיני דברים, והמציאות שלך היא ספוגה בכאב ובקושי ובכעס, אתה לא יכול להתפלל באמת. אז תעזוב את זה, שים את זה בצד, אתה עכשיו איש ישראל, אתה עכשיו מתחבר לכל עם ישראל, ובתור יהודי, שבמקרה נמצא פה על הדשא בניר יצחק, בשעה הזאת היהודה, בזמן הזה, אתה צריך להתפלל. אתה עכשיו חלק מעם ישראל, אתה איש ישראל. ובאמת התפללתי שם. ההרגשה הייתה שזה שינה משהו, ואפילו היה איזה, אתם יודעים, אנחנו לא מתפעלים ממויפטים, נכון? חסידים אצלם זה מתגלגל מתחת לזה, אבל התחיל לרדת גשם בתפילה, וזה כל כך התרגשתי מזה, שהלכתי לכל החבר'ה מעלותה, ואמרתי להם את הדבר הזה. אמרתי להם, אנחנו עכשיו איש ישראל, אתה לא מאיר, ואתה לא בן לולו, יש כזה, ואתה לא חזי, ואתה לא אבשלום, ואתה לא מלול, כל אחד מאיתנו עכשיו איש ישראל, אנחנו נלחמים בשביל כל עם ישראל, לא רק עכשיו, בכל מקומות שהם נמצאים, אלא בכלל, בכל הדורות. הביאו אותנו לפה ברגע הזה, אנחנו נלחם ונעשה מה שצריך. והאמת שזה נותן הרבה כוח. כשנגמר לך הכוח, אתה מבין שאתה לא לבד. אתה בקצה, בחוד של איזשהו משהו מאוד גדול, שעם ישראל כולו נמצא מאחוריך ודוחף אותך קדימה. זהו. אז לחיים לחיים, ותודה רבה על ההזדמנות. אני מקווה שהדברים פעלו את כול אדם, לפחות מצד הפרופוגנדה, אנחנו יודעים שאין תעמולה שחוזרת ריקם. וזהו, אנחנו נסיים. אם מישהו רוצה עוד להעיר איזה הערה לשאול שאלה, אז מצוין. רגע, אני רוצה להגיד משהו מאוד מעניין. חיזוק גדול לשמוע את יאיר איך שהוא מדבר, וכל אחד ייקח לעצמו את הדברים שהוא יכול לקחת, אבל רגע, יאיר, דימטרי, יאיר, אני אספר לך למדת איך הגיע לי הראש לחשוב על זה. חייל בצבאות השם. חייל בצבאות השם. שלא יהיה אמנה, לא חייל רגיל, אז לכן זה חייל עם יוד אחד, חייל, ילכו מחייל, חייל, בעזרת השם, הוא מייצג באמת חייל בצבאות השם.